פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואירה. הפרשה מתחילה במילים, ואירה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שין דלת יוד, ושמי השם לא נודעתי להם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, שאבות העולם אברהם, יצחק ויעקב, זכו לגילוי אור אלוקי בדרגה מסוימת, שנקראת בשם כל שין דלת יוד, זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא זכו עדיין לגילוי שם הוויה. ידוע שלקדוש ברוך הוא יש כמה וכמה שמות. השמות שלא התברך נקראים לפי מעשיו, לפי הנהגתו. שם כל מרמז לחוזק ולחסד. כל השם ויאר לנו. שם שין דלת יוד מרמז על מידת הגבול שלו התברך. מלשון שדי, שין דלת יוד, שהוא נותן לכל אחד די סיפוקו. לכל נברא ונברא הוא נותן את הכמות, החיות והאנרגיה שאותו נברא צריך. אינו דומה החיות שמקבל הדומם לצומח, לחי, למדבר, ובכל אחד מהם יש את החיות המספקת לנברא זה. שם הוויה מרמז על השם המפורש. הוויה יוד, קי וו קי, היה, הווה ויהיה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אבות העולם לא זכו לגילוי שם הוויה. אתה ועם ישראל, לאחר יציאת מצרים, תזכו למתן תורה, ואז בשעת מתן תורה יהיה התגלות אור אלוקי ממקום גבוה יותר שנקרא שם הוויה. שם הוויה נקרא בתורה בשם המפורש, שם העצם. כלומר, יש שם העצם, יש שם התואר, יש שם כינוי. מה השם שמבטא את הבורא בעצמו? שם הוויה. ועל כן הפרשה נקראת בשם ואירה, ואירה מלשון ראייה. הקדוש ברוך אומר, אני התראיתי לאבות בשם מסוים, אבל עדיין הם לא זכו לשם המפורש. אליך, משה ועם ישראל, תזכו לראות ואירה, אני אראה לכם את השם המפורש. עד כאן הפירוש הפשוט של הפסוק בתחילת פרשתנו. נראה מהדברים שמי נמצא בדרגה גבוהה יותר? משה רבינו. כי הוא זוכה במתן תורה יחד עם כל בני ישראל להתגלות גבוהה יותר שבא משם קדוש יותר, שנקרא שם הוויה, שם העצם, ולא רק מהשמות שמבטאים תנועות אלוקיות במידות מסוימות. כך זה נראה לפי פשוטם של דברים. אולם, נאמר במדרש, בהמשך לבקשה שמשה רבינו ביקש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, במקום גדולים אל תעמוד. ביקשת משהו, נכון, אבל עדיין אתה לא יכול להשוות את עצמך לגדולים. מי הם הגדולים? אברהם, יצחק, יעקב. נכון, אתה משה, שביעי, אברהם, יצחק, יעקב, לוי, כהת, אמרם, משה. משה הוא השביעי מאברהם. וכל השביעין חביבין, אולם במקום גדולים אל תעמוד. אתה לא נמצא במקום של אבות העולם, ובוודאי לא במקום של אברהם. יתרה מכן, רש"י, הפרשן בפרשתנו, בתחילת הפרשה, מביא רש"י את דברי חכמינו, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, חבל על דאבדין ולא משתכחין. חבל עלינו שנאבדו ולא מוצאים כמותם היום. למי הכוונה? לאבות העולם. אתה, משה רבינו, באת בתלונה
ואמרת בפרשת שמות, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? באת והתלוננת, כי משה רבינו הוא רואה ישראל, ורואה דואג לעם, והוא אומר, מה זה? עם ישראל נמצא בעבודת פרח, זה לא יכול להיות. והטענה של משה רבינו היא טענה נכונה ואמיתית, והיא טענה שכתובה בתורה ללמד אותנו שיהודי לעולם לא יהיה מרוצה במצב של גלות, במצב של סבל, במצב של צרה. הוא תמיד צריך לבקש מאדון העולם, ריבונו של עולם, תיתן לנו את הדברים ברחמים. אבל בכל אופן, משה רבינו העמיד תלונה. אמר הקדוש ברוך הוא, אבות העולם לא התלוננו. אברהם עמד מול נמרוד, אברהם עמד מול כבשן האש, אברהם עמד מול ניסיון העקידה, אברהם עמד מול תרח, וכן יצחק ויעקב שעמדו בניסיונות לא פשוטים לחלוטין, עקידת יצחק, יעקב אבינו, יוסף, דינה, לבן, ולא הררו, ולא שאלו, ואתה שואל, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, חבל על דאבדין ולא משתכחין. נראה מכאן שמי נמצא בדרגה יותר גבוהה? אבות העולם. שאבות העולם היו באמונה פשוטה, בדביקות מוחלטת, ומשה רבינו כן שאל שאלות. לאידך, אנחנו אומרים שאבות העולם לא זכו לגילוי של שם הוויה, ודווקא משה רבינו ודורו יזכו למתן תורה. אם כן, עלינו להבין איך שכל אחד משלים את חברו. מה יש באבות העולם? מה הם מסמלים שאין אצל משה רבינו? שלכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה, במקום גדולים אל תעמוד. ולאידך, מה החביבות של משה ביחס לאבות, שהוא נקרא שביעי וחביב, שלכן הוא זוכה להביא את התורה, להניג את עם ישראל, ועליו אנחנו אומרים משה ראיה מאמנה, משה הרואה הנאמן, כפי שלמדנו בפרשת שמות, ומשה היה רואה. כדי להבין זאת, עלינו להקדים שם הפרשה ואירה. ואירה, אמרנו אני מתראה, אני מתגלה. כותב בעל התניא, שיום ההילולה שלו, מייסד חסידות חב"ד, רבי שניאור זלמן מלאדי, כותב בספרו תורה אור על המילים בפרשתנו ואירה, וזה לשונו. ואירה יש בו בית פירושים. א', לשון עבר שנתגלה לאבות, ואירה בעבר, והבית לשון עתיד שהוא לשון הווה, שתמיד יש בחינה זו בכל זמן, בכל אדם. אין קוראים אבות אלא לשלושה. ובחינת האבות ירושה לבניהם אחריהם. אבל השבטים, שהם ודאי בחינות אורות עליונים, יש לך אדם שאין בו כלל בחינת ומדרגות אלו. מה שאין כן בחינת האבות, צריך להיות בכל אדם שהם שורש ומקור כל נשמות ישראל. עד כאן ציטוט. מה אומר כאן בעל התניא? שהמילה עבר ואירה מתייחסת לפעם, השם התראה, והשם מתראה אלינו גם היום. אפשר לראות אותו גם היום. מה הכוונה אפשר לראות אותו גם היום? מה זה לראות דבר? יש ראייה גשמית, ויש ראייה שאדם רואה ראייה רוחנית, אבל זה ודאי אצלו כמו שהוא ראה בגשמיות. אדם לא ראה את ההיגיון ואת הרגש, אבל האדם חי עם ההיגיון והרגש כדבר ודאי ומוחלט, כי הוא חש את זה, כי הוא מרגיש את זה. הוא רואה את הדברים בעיני השכל. ומבשרי אחזה אלוקה. אדם רואה את הבשר, הוא זז, הוא מתנונע, הוא מבין בוודאות שיש כאן נפש, יש כאן חיות. אחרת איך האיברים זזים? כלומר, למרות שהוא לא רואה בעיניים, הוא רואה בעיני השכל. ראייה גשמית קשורה לדברים שאפשר למשש אותם וכולי.
ראייה רוחנית יכולה להיות ראייה ודאית. כלומר, ראייה, הכוונה לומר, פגישה והתחברות באופן ודאי עם הנושא. גם היום, כל אחד מאיתנו שמרגיש שיש לו נפש, אז יש לו חלק רוחני, יש לו חלק אלוקי, חלק שזה לא תלוי בו. הוא לא מחליט מתי הנפש תהיה בגופו, והוא גם לא מחליט מתי הוא מחזיר את הפיקדון. זה תלוי בזה שנתן לו את הפיקדון. הגוף ניתן לנו כשמירה, והנפש ניתנה כפיקדון להחיות את הגוף, ועלינו לשמור ככל האפשרי שהנפש תהיה בגוף באופן בריא וכו'. מה שאבות העולם זכו, יש לכל אחד מאיתנו, כי אנחנו בנים. האבות והאימהות הנחילו לבניהם אחריהם תכונות. שרה נתנה, רבקה נתנה, רחל, לאה, אברהם, יצחק ויעקב, הם נתנו לבניהם אחריהם. השבטים, למרות מעלתם, לאו דווקא שכל אחד מאיתנו יש לו את התכונות של ראובן ושמעון ולוי, אבל את התכונות של האבות והאימהות יש לכולנו. כשהתורה מספרת ואירה אל האבות ואל משה רבינו, אין הכוונה לספר סיפור שהיה בעבר. יש כאן השלכה מעשית היום. תדע, כל אחד יכול להתראות ולהיפגש עם ההנהגה האלוקית איך שהייתה אצל אבות העולם, והוא יכול להיפגש עם ההנהגה האלוקית משהו מעין זה מה שהיה אצל משה רבינו. כלומר, איזו הערה מסוימת קשורה איתנו, כי אנחנו הרי בנים שלהם. בזוהר הקדוש נאמר, לכן בפרשתנו לא כתוב ואדבר אל אברהם ויצחק וליעקב. הזוהר אומר, פרשתנו נאמר ואירה. כלומר, השם מתראה, מתגלה לכל אחד באופן שהוא יכול להרגיש את זה באופן ברור, שלא יוכל להיות אצלו ספיקות. ההבדל בין ראייה לשמיעה, שמיעה זה עולם של הבנה, אבל עולם שיכול להיות בו גם שאלות וסתירות. הבנתי, הסבירו לי, שמעתי דבר נוסף, זה קשה, סתרתי את ההבנה הקודמת, הגעתי להבנה חדשה, וכן הלאה. ראייה זה דבר שאדם רואה, כמה שתשאל שאלות, הוא אומר, אני בעצמי ראיתי. זה אצלי ודאי, זה מוחלט. שהתורה אומרת, ואירה כוונת הדברים, שאדם יכול לפתוח את ליבו ומוחו, להיות כלי שעניין אלוקי. הן דרגת האבות, והן דרגת משה רבינו, במידת מה? שזה יהיה אצלו באופן מוחלט. זה תלוי אצל האדם. אם תסתכל ותראה ותתבונן במקום הנכון, אתה תראה את הדברים, כלומר, הדברים יהיו אצלך בוודאות ובהחלטיות. בדרך כלל, כל אחד מאיתנו אומר, אם הייתי בשעת מתן תורה, ואם הייתי בשעת קריאת ים סוף, ואם, זה יכול להתרחש אצלך היום. מה יכול להתרחש? שאם תתבונן, עניין אלוקי ועניין רוחני ועניין קדוש, יהפוך אצלך לדבר מוחלט. לא מוחשי כדבר גשמי, כי דבר גשמי אתה ממשש ממש, אבל זה יכול להפוך אצלך חלק מההוויה שלך. וכל אחד מאיתנו נתקל בהשגחה פרטית, נתקל בדברים ברורים, שהוא קורא לזה בשמות שונים, אבל בעצם בתוך עצמו הוא מרגיש שיש כאן נקודה ברורה של אור אלוקי שנמצא בתוכו, אצלו, והוא רק צריך יותר לשים לב לדברים, להתבונן בהם. על זה נאמר בזוהר הקדוש, על הפסוק, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. תרים את העיניים, תסתכל, תתבונן, תחשוב. להסתכלה בעיקר הדמלכה, להסתכל, להתבונן בגדלות המלך. אם היינו רואים את הדברים בצורה מוחשית כמו בשעת מתן תורה, היינו פרחה נשמתן. כי אלו שהיו בשעת מתן תורה ושמעו את הקולות ואת הברקים וראו את ההר השן וכו', לא הצליחו להחזיק מעמד. זה היה טוב לרגע אחד. מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שהדברים יבואו בהתיישבות, אור בכלי, בכלי מוחו של האדם וליבו,
לכן הדברים באו בסדר והדרגה, וכפי שבני ישראל בעצמם ביקשו, דבר אתה איתנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פנמות. כי אם הדיבורים ימשיכו להיות ישירות ממנו, אנחנו לא נשארים בכלי של הגוף. הנקודה הזאת היא, לכן התורה, פרשתנו נקראת ואירה. כל אחד מאיתנו שנפגש עם עצמו, ועם אדם שנוסף, היום, כרגע, ולפעמים אתה שואל את עצמך, אני ראוי לזה? פלוני ראוי לזה? הוא בן אברהם, יצחק ויעקב, בת שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא חלק מבני ישראל, בוודאי שיש לו בנשמה את היכולת לקבל את הדברים. ישנם דברים שצריכים ללכת צעד אחר צעד, כי אדם מוגבל. אבל כל אחד מאיתנו מצד נשמתו שייך להכל. תורה ציווה לנו משה מורשה. אתה יהודי? יש לך נשמה אלוקית. אתה בן אברהם, יצחק ויעקב? זה עבר אצלך בגנים. אתה יכול להיות כלי ראוי לקבל את הדברים, לשמוע דברים עמוקים, להתבונן בדברים עמוקים. וכשאדם מקדש את עצמו מעט מלמטה, מקדשים אותו הרבה מלמעלה. כשאתה מראה רצון, כשאתה רוצה להתחבר לדברים, אתה מעמיד כלי, אתה עושה קצת מעשים שמבטרים על הנוחות שלך ועל החלק הגשמי הבעמי שיש לכל אחד מאיתנו. ברגע שאדם קצת מקופה ומפנה מקום, האור האלוקי נכנס בתוכו, הוא מתחבר לדברים. כדי להתחבר לדבר צריך לפנות מקום. כשאדם מפנה מקום מהמחשבה, מפנה מקום מהרצונות שלו, הוא יכול להרגיש ולהתחבר גם לגילוי של האבות וגם לגילוי של משה רבינו במידת מה ששייך אצלו. נחזור לענייננו. שאלנו, ממה נפשך? מי נמצא בדרגה יותר גבוהה, האבות או משה רבינו? כותב על זה בעל התניא, כפי שאמרנו, יום ההילולה שלו זה מחר בערב, חבדה לטיבט. הוא מביא על זה פסוק בשיר השירים, ועל פי הפסוק בשיר השירים, הוא מבאר את העניין. בעצם הרבי שלנו מחבר את הדברים על פי ביאורו של בעל התניא בשיר השירים. כידוע, שיר השירים זה שירה שנקראת קודש קודשים, שנכתבה בלשון של משל ומליצה של חתן וכלה, לרמז, לבטא את האהבה והחיבה הגדולה שיש בין נשמות ישראל, שנקראים בשיר השירים רעייתי, אחותי, כלה וכולי, עם הדוד והחתן, שכך נקרא בשיר השירים. בין הפסוקים בשיר השירים פרק ו, פסוק ח'ט, נאמר כך: 60 הימה מלאכות, מלאכות מלשון מלכה, ו-80 פילגשים, ועלמות אין מספר. אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמה, בראי ליולדתה. מה כוונת הפסוק? מה הדימוי? כוונה לומר, יש בעולם אומות העולם, הרבה מלכים, הרבה שרים, מלכויות ושלטונות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחבב את עם ישראל, אחת היא יונתי תמתי. היא יונתי תמתי, מה הכוונה יונתי? הידוע שאצל יונים יש שמירה על הזוגיות שלהם באופן מיוחד, וכפי שאנחנו רואים שאומרים, היונים תמיד מסתכלים אחד על השני, ולכן בפסוק נאמר, עינייך יונים. כוונת הדברים לומר שאדם מתמקד בראייה, כל הזמן נהנה, הוא מסתכל על דבר ולא רוצה רגע אחד להסיח את דעתו. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי חיבה ואהבה לעם ישראל, אחת היא יונתי, תמתי, מלשון תמימות, אחת היא לאימה. רק איתה אני נמצא ואיתה יש לי את עיקר הדגש זה בעם ישראל. זה הפירוש הפשוט של הפסוק בשיר השירים, שנכתב כמליצה על האהבה של עם ישראל והקדוש ברוך הוא ביחס לאומות העולם.
חכמינו דורשים כל פסוק בעוד רובדים, דורשים את הפסוק הזה בעוד רובד. 60 הם המלאכות מרמז ל-60 המסכתות שישנם בתלמוד. שישה סדרי משנה שכתב רבי יהודה הנשיא, שזה מקבץ את כל תורה שבעל פה, ומחולק ל-60 מסכתות. לומדים את התלמוד 6 סדרים, והם מסיימים את ה-60 מסכתות. ו-80 פילגשים מרמז לברייתות. ברייתות זה חלקים של התלמוד שנכתבו על ידי המוראים מבחוץ. ברייתה מלשון בר, בלשון ארמית, בר זה חוץ, מלגב בפנים. כלומר, היו תנאים ששמעו ברייתות בכל מיני בתי מדרשות, והביאו את זה לתוך בית המדרש. יש משנה ויש ברייתה. זה חלקים מהתלמוד שנלקטו בתוך התלמוד כחלק מהתלמוד הקדוש. ברייתות ששמעו מכל מיני תנאים והמוראים. זה 80 פילגשים. מה הכוונה ועלמות אין מספר? עלמות הכוונה לומר נערה, נער, נערות. התלמוד מלא מלא במימרות. מימרות. אמר תנא אחד ככה, אמר אחד המורה ככה, עוד ועוד ועוד. כל הדברים האלו שאנחנו לומדים בתלמוד, שהתלמוד זה ספר עשיר מאוד, תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי וכולי, זה לא מגיע לאחת עיונתי. יש משהו יותר גבוה שזה אחת עיונתי. מי זה אחת עיונתי? על מי מדברים? כלומר, יש כאן את התורה, בתורה שבעל פה, שנכתבה בביאור נפלא, ואם כל זה התורה עם כל מה שנכתב בה, זה עדיין לא מגיע לקשר המיוחד שיש באחת עיונתי. מה זה אחת עיונתי? זה נשמות ישראל ושורש נשמות ישראל, שהם בעצם יותר גבוהים גם מהתורה. כלומר, תורה ונשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא, זה חוט משולש. כנאמר בזוהר, ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא חוט המשולש, כולה אחת, מציאות אחת. אבל בין ישראל והתורה, שורש נשמות ישראל עוד יותר גבוה גם מהתורה. ולזה מרמז הפסוק אחת עיונתי. כדי להסביר את הדברים, בוא נסביר קודם מה הכוונה 60 מהם המלאכות, מה הכוונה שהתורה שבעל פה נמשלה למלכה וכולי, מה כוונת הדברים? מה הכוונה בבריאת העולם? למדנו פעמים רבות שהכוונה בבריאת העולם, נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את העולם שיהיה דירה. איך עושים את זה? צריך להתעסק עם ענייני העולם באופן ראוי שכל דבר בעולם יהפוך להיות כלי משרת את אור השם. תפקיד שלנו לעשות את העולם ככלי כדירה. איך אני עושה את זה? על זה קיבלנו תורה שהיא מלשון הוראה, שהיא החוכמה האלוקית שמלמדת אותנו איך לברר, לזכך, לעלות ולצרף את הדברים כדי שהדברים יהיו דירה לא יתברך. דירה חייבת שיהיה בה כלים נעים, אבל חייבים גם לנקות את הדירה מדברים שליליים. סור מרע, אתה מנקה את הדירה, את העולם, מהדברים השליליים. כל עבירה שהאדם נמנע ממנה, הוא מנקה יותר את העולם. כל מעשה טוב שהאדם עושה מצווה, הוא מכניס עוד כלי, שהכלי הזה יהיה כלי ראוי להשראת השכינה, שהמלך יבוא לשכון בדירה. מה התפקיד של תורה שבעל פה? מה התפקיד של השישים עם המלאכות? מה התפקיד של הברייתות וכל המאמרות שנמצאים מפוזרים בתלמוד? לברר וללמד אותנו מה הרצון העליון, מה החוכמה האלוקית, כדי שנדע לגשת לדברים בצורה נכונה. אם לא נלמד, לא נדע איך אנחנו עושים את העולם דירה להשם. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אתה לומד על הדברים כדי שבאמצעותם
תעשה את הדברים נכון. גם דברים שאתה לומד ולא הגיעו לידי מעשה, עצם הלימוד שלמדת והגעת להבנה במוח שהדברים צריכים להיות כך או אחרת, כבר ביררת את הדברים. כלומר, הבירור של העולם זה הן על ידי עצם הלמידה שלומדים את הדברים, וכשלומדים את הדברים נכון ועושים את הבירור במוח, בחוכמה התברירו. אני לומד על דבר ואני במוח מבין איך הוא צריך להיות, ביררתי ואמצתי אותו במקום הנכון, ולאחר מכן שאני יכול גם ליישם בפועל, הבירור הושלם גם בעשייה בפועל. מי כתב את המשניות? רבי יהודה הנשיא, שהוא סידר את המשנה. מובא בתלמוד שרבי יהודה הנשיא, אצלו היה תורה וגדולה במקום אחד. בימיו היה קשרי ידידות גדולה עם מלך רומי, עד כדי כך שהם היו למידים ביחד, והגמרא אומרת שהוא התגייר וברח מהארמון. והיה מצב של תורה וגדולה במקום אחד, אנטינונוס, שהיה ידידו של רבי יהודה הנשיא. בזמן רבי יהודה הנשיא, שהוא כתב את המשניות, זה היה עדיין המשך סיום של הזמן של בית המקדש. כלומר, היה עדיין אור אלוקי, היה עם ישראל היו בדרגה גבוהה, ולכן עם ישראל נמשלים אז למלכה. מה הכוונה מלכה? כשם שהמלך דר עם המלכה בקביעות, ככה האור האלוקי שנמצא בדברי המשניות שכתב רבי יהודה הנשיא, זה מקום ששם מבררים באופן ברור ובהיר את הכוונה האלוקית. לכן המשניות נמשלו למלכה, כמו שהמלכה והמלך הם אלו שגרים ודרים בארמון באופן קבוע. הברייתות, שהם כבר דברים שבזמן הגלות עם ישראל התפזר במקומות שונים, וכל אחד שמע איזה משהו מרבותיו, וליקטו את הדברים והביאו את זה לתלמוד, זה נקרא בר. לכן זה גם בפסוק, זה נמשל לא למלכה, אלא כביכול לפילגשים. והלמות אין מספר, הכוונה לומר, כל ההלכות, כל המאמרות של האמוראים, שבאו וליקטו ממקומות שונים, שם לא רואים מיד את האור האלוקי, עוד פתגם ועוד פתגם ועוד פתגם, אבל בעצם, כשמסתכלים על כל התורה כולה, הן על המשניות והן על הברייתות, והן על המאמרות של חכמינו, מקבלים את התמונה השלמה לחוכמה האלוקית, שבאמצעותה אפשר לברר ולזכח את העולם. כי כל ציטוט מדברי חכמינו, יש בו עומק, יש בו מסר, יש פה שיעור לחיים היום ועכשיו. כי הבורא שם את עצמו בכל פרט ופרט. רק צריכים ללמוד את זה בצורה נכונה, ולהבין להיכן זה שייך. ועל זה צריכים חוכמה יתרה, כי אפשר להכניס פתגם לגמרי שלא במקומו. לשים כל פתגם וכל מאמרה במקומה היא, ולשייך את זה לזמן ולמקום, על זה צריך חוכמה גדולה, כדי לדעת איך לסדר את הפאזל האלוקי, שכל דבר יהיה במקומו הוא, וזה בעצם העבודה של תלמוד בבלי, שנמשכת גם היום לברר ולמצוא את המקום של כל מאמרה בדברי חכמינו, איך היא משתייכת אלינו היום ועכשיו. על זה צריכים ללמוד מרב יראי שמיים, שיודע להעמיד את הדברים בצורה נכונה. ודווקא שלומדים את כל המושגים הללו, את התורה הרחבה, אפשר לראות את התמונה הכוללת, ולעשות את האור, ולעשות את הכוונה האלוקית, לברר את העולם באופן מושלם. דווקא המאמרות שעליהם נאמר ועלמות אין מספר, אין מספר, המון המון מאמרות, המון דברי חכמינו, מהרבה הרבה ציטוטים, אתה מגיע לבלי גבול, מגיע לאין מספר. כי אתה מתעמק במאמר הזה ובמאמר הזה, אתה רואה את התמונה הכללית, עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט, אתה קולט את האין סוף שיש בכל פתגם. כשאדם מתחיל ללמוד ומתעמק בדברים, דברי תורה עשירים במקום אחד, במקום שני הם יותר עשירים. הוא רואה את התמונה הכוללת, הוא יודע איך לחבר את הדברים בצורה נכונה, ודווקא על ידי ריבוי המאמרות, הוא מגיע לדרגה שנקראת אין מספר. עד כאן הסברנו
מדוע התורה נמשלה למלאכות וכולי. מה זה אחת עיונתי? אחת עיונתי, הכוונה לומר ככה, שימו לב, וכאן מגיע עיקר הדברים. אתה יכול ללמוד הרבה תורה, ולהשתתף בהמון שיעורים, ולשמוע הרבה מסרים והרבה מימרות. אבל אם חסר לך את האחת עיונתי, פספסת. מה זה אחת עיונתי? שימו לב, אחת, חיבור. עיונתי, אני כל הזמן מסתכל ומרוכז לראות מה הרצון האלוקי, ואיך האהבה שלי לקדוש ברוך הוא מתעוררת על ידי לימוד התורה. המהר"ל מפראג כתב, הרבה למדו תורה ושכחו על נותן התורה. למדו, אבל הלימוד הביא אותם למקומות שונים. אדם לומד, מה אתה לומד? אתה לומד את החוכמה האלוקית, שהוא וחוכמתו אחד. אתה לומד הרי כדי להתחבר איתו, להתחבק איתו, להרגיש אותו ולחוש אותו. אנחנו לפני שלומדים תורה אומרים ברכה, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה. אנחנו אומרים, והערב נא השם את דברי תורתך בפינו, שנרגיש את העריבות ואת המתיקות, שזכינו להכיר את החוכמה האלוקית, וזכינו להתחבר אליו. מתי זה הזמן לעורר את האהבה, לעורר את הדביקות, לעורר את החיבור הפנימי? תפילה. כשאדם מתפלל, זה זמן שאדם כרגע אומר, אני רוצה להתחבר, להרגיש את הדברים. אני רוצה להרגיש את היונתי. אני לא רוצה רק להבין מה צריך לעשות. ודאי שאם אני לא אלמד ולא יבין, אין סיכוי שאני ידע מה לעשות ואיך לעשות. אני רוצה שהדברים יבואו מרגש פנימי, מרגש של אהבה. אחת עיונתי, עם ישראל, נשמות ישראל, דבר ראשון הם בנים. כשאדם לומד תורה הוא כמו תלמיד, שיושב ולומד ומבין מה רבו אומר לו מה עליו לעשות. מה קורה כשאדם מתפלל? הוא כמו בן שמחבק את אביו. זמן של תפילה זה זמן של חיבור, של בן. בן שנמצא אצל ההורים ומדברים מלב אל לב. אחת עיונתי, הזמן של עבודת התפילה, זמן להתבונן. למה אומרים פסוקי דזמרה בתפילה? מדברים על גדלות השם ומספרים פרקי תהילים וברכות קריאת שמע. כל זה כדי לעורר את הלב. מה זה תפילה? תפילה זה עבודת הלב. איזו עבודה שבלב? זו תפילה. הזמן של תפילה זה זמן של חיבור לבבי, רגשי, פנימי, לא רק מוחי. מוחי זה בשעת לימוד התורה, זה 80-60 הימה מלאכות. מתי זה הזמן לאחת עיונתי? תפילה. שאו מרום עיניכם, להגיע למצב של אהבה, של חיבור ועד בלי גבול. אחת עיונתי תמתי. חייבים להגיע לרגע של עיניים, של הסתכלות. הסתכלות פנימית, ואז תמתי. אז תמתי מלשון תמימות. אז אפשר להשלים את הרצון והכוונה האלוקית של לומדים תורה. אז אפשר לקחת את הדברים בלימוד התורה כדבאי, כדרוש. אז אתה תראה את התמונה הנכונה. אז תוכל להיות תמין עם השם, להשלים את הכוונה האלוקית. וכפי שחכמינו אומרים, תמתי מלשון תאומתי. אז תוכל להיות כמו שותף לקדוש ברוך הוא. כי הדברים באים במקום של חביבות, של לב, של יונתי, אז הדברים יכולים להשלים את הכוונה. כלומר, הפסוק אומר, נכון, בלי לימוד, בלי הבנה, בלי יגע, יגיעה בתורה, לא תדע איך להעיר את העולם, לא תדע איך לרומם את העולם. אבל צריך שיהיה אדם חי, אדם לבבי, אדם פנימי, אדם שמתעורר באהבה להשם, באהבה לזולת. הוא יכול על ידי לימוד תורה לעשות את העבודה. נכון, 60 מימה מלאכות ו-80 וכו', אבל חייב שיהיה את האחת עיונתי, שעליה נאמר תמתי ברה מלשון ברורה, זה דווקא מתעורר על זה שיש רגש פנימי, שהזמן לעורר את הרגש הפנימי זה תפילה. וכפי שאצל חסידים לפני התפילה יש הכנה, לומדים לפני התפילה פנימיות התורה, כלומר תורת החסידות, שהיא מעוררת את הרגש ואת החלק הפנימי בלב, כדי שעבודת השם תהיה עם כוונה ועם שמחה ועם רגש פנימי. עד כאן ביאור הפסוק לפי דברי בעל התניא. לפי זה מסביר הרבי
נבין את ההבדל בין משה לאבות, ואיך שגם בחינת האבות וגם בחינת משה שייכת לכל אחד מאיתנו. מהי דרגתו של משה? כשאנחנו נזכרים במשה, מה תפקידו? תורה. זכרו תורה כמו שעבדי. משה רבינו הביא לנו את התורה. סמל של התורה. תורת משה, משה אמת ותורתו אמת. גלות מצרים הייתה הכנה, הכשרה, כדי שבני ישראל יוכלו לקבל את התורה. העולם היה עולם גס. גלות מצרים ועבודת פרח גרמה איזה זיכוך לכלי, כדי שהעולם יוכל להיות כלי לגילוי של שם הוויה שהיה בשעת מתן תורה. תורה הוא בחוכמתו אחד. התורה היא תורת השם. היא תורה שגורמת בירור, שלימות ותיקון בעולם שנברא על ידי שם אלוקים. בראשית ברא אלוקים. אבל שם אלוקים עדיין מחסה, לא רואים עדיין את האור האלוקי בהתגלות. מתן תורה שהיה גילוי של שם הוויה, אנוכי השם אלוקיך, אני השם, נתן את הכוח להאיר ולרומם ולהגביע את העולם שנברא משם אלוקי ולגלות את זה בעולם. אמת השם לעולם, לגלות את האמת של התורה בתוך מציאות העולם. איך עושים את זה? על ידי משה רבינו, שנתן לנו את התורה והסביר לנו את התורה שבעל פה, כדי שנדע איך לעשות את הדברים. אבל חייבים לעורר את הרגש ואת הלבביות לפני זה בתפילה, שזה העניין של אבות העולם. אבות העולם, אברהם תיקן תפילת שחרית, יצחק תיקן תפילת מנחה, יעקב תיקן תפילת ערבית. הם נתנו לנו את היכולת בנשמה לעורר את הרגש הפנימי, לעורר את האחת עיונתי. אני רוצה להיות אחת, רוצה להתאחד. עם מי? עם הקדוש ברוך הוא. רוצה להתאחד עם יהודי שני בנשמתו, לראות את חלק המאחד שבתוכנו, כידוע מה שאמר בעל התניא, שהכלי לאהבת השם זה ואהבת לרעך כמוך. ואז שיהודי מתפלל, הוא זוכה אחר כך שבלימוד תורה שלו הוא זוכה לכוון נכון, ולא חס ושלום לגלות פנים בתורה שלא כראוי. אדם יכול ללמוד ולשכוח, ואדם יכול ללמוד ולצהר את השרץ ב-150 טעמים, אדם יכול ללמוד ולקחת את הלימוד לסמטאות חשוכות לחלוטין, כי חסר אצלו האחת עיונתי. כשאדם לומד כראוי אחרי התעוררות הרגש בתפילה, אחרי התעוררות של אהבת השם, הוא זוכה בתורה לפגוש את אני השם. הוא זוכה שהתורה תאיר את דרכו ותראה לו את הדרך הנכונה. ומכיוון שנשמות ישראל שורשם למעלה מהתורה, לכן הפסוק אומר, נכון, התורה זה הדרך להאיר ולרומם את העולם. אבל שעם ישראל שנקראים יונתי, כי הם נשבעו לי אמונים, ואני נשבעתי להם אמונים, כי יעקב בחר לו יוד, כי ישראל לסגולתו. היעקב בחר את השם, והשם בחר אותנו בחירה עצמית. בין כך ובין כך בניים, להחליפם באומה אחרת אי אפשר. נשמות ישראל עוד יכולים לרומם את התורה למקום יותר גבוה. כי התורה סוף כל סוף התלבשה בלבוש של חוכמה. ונשמות ישראל שהם למעלה מהחוכמה, יכולים עוד להגביע את התורה למקום יותר גבוה. נאמר בזוהר הקדוש, תלת קשרים מתקשרים דה בדה. קשר משולש, ישראל בתורה והתורה בקודש הבריחו. שלושה קשרים לכאורה, אם יש לך קדוש ברוך הוא, קשר אחד לתורה וישראל, יש כאן קשר אחד ועוד קשר. איך יש תלת, איך יש ג' קשרים? מבואר על זה בחסידות שזה קשר משולש. קשר משולש, אז יש הקדוש ברוך הוא בישראל קשר אחד, ישראל והתורה, והקדוש ברוך הוא והתורה. יש פה קשר משולש. שיהודי מעורר את נשמתו כשקשורה בקדוש ברוך הוא, עוד למעלה מהתורה, הוא יכול להגביע עוד את התורה. כלומר, לגלות בתורה באמת את החלק האלוקי והקדוש. בתנאי שהוא מעורר את נשמתו. כשאדם מתפלל, כשאדם לומד, חסידות, פנימיות התורה, כשאדם עושה איזה מעשה אצילי שהוא כופה את עצמו, מתעוררת לו הנשמה,
שמתעורר הנשמה, מתעורר האהבה, האחת יונתי. שמתעורר האחת יונתי, מה שהוא לומד, יהיה בירור לעולם. יהיה שם 60 מלכים, אז יהיה חיבור של מלך ומלכה. יהיה פה באמת התגלות באופן קבועה. אבל אם חסר באחת יונתי, התורה לא תאיר כדרוש. כי יהודי בעצם עוד יכול להגביה את התורה למקום עוד יותר גבוה. כי נשמות ישראל שורשם בבעל הרצון, מעל החוכמה. זה הכוח של נשמות ישראל. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, למשה, סליחה, וירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב, במקום גדולים אל תעמוד. אם אין את ההכנה של תפילה, ואין את ההכנה של האהבה שהיה לאברהם, את החסד שהיה אצלו, אם אין את הגבורה, את העוצמה של הגבורה שהיה אצל יצחק, אם אין את מידת התפארת והרחמים של יעקב, שזה אבות העולם, במקום גדולים אל תעמוד. הם התחילו, הם סללו את הרגש הפנימי, הנשמתי, באמצעות התפילה. נכון? אתה מביא עכשיו משהו חדש, אתה מביא את החוכמה האלוקית, את התורה שאותי אתם לוקחים בלימוד תורה, אבל כדי שהתורה באמת תהיה תורת אור, תורת חיים, תורה שמאירה את הדרך, חייבים את האחת יונתי. צריכים את ההתעוררות הרגשית, שזה סללו אבות העולם. כלומר, האבות ומשה רבינו, כל אחד נתן נקודה אחרת. אבות העולם נתנו את הרגש הנשמתי והפנימי בעבודה שלהם, במסירות שלהם להשם בכל הניסיונות שהיה להם. והם המשיכו לבניהם אחריהם את הכוח לעורר את החלק הרגשי והנשמתי, לעורר את הקשר של אחת יונתי. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, זה נקרא במקום גדולים, הם סללו את הדרך, ובמבחינתם אין שום שאלות, אין שום קישיות, כי היה קשר נשמתי. שיש קשר נשמתי ואדם נמצא בתנועה של אהבה אינסופית, אין קושיות, אין שאלות, הכל זורם. אבל משה רבינו מביא עוד בשורה לאנשים רגילים היום, אחרי מתן תורה, להפוך את העולם להיות דירה. אבות העולם לא הפכו את העולם. הם היו סמל, הם היו דוגמה, אבל העולם שמסביבם לא הצליח להישאב ולהיות איתם ביחד. כי עדיין לא ניתנה התורה, ועדיין לא התבטלה הגזרה בין עליונים לתחתונים. העליונים היו למעלה, התחתונים כאן. היה עולם רוחני של אבות העולם, ומשפחות ספורות, וכל העולם היה דור המבול, דור הפלגן, שיסדום, עשיו וכולי. זאת אומרת, לא היה קשר בין העולם לאבות העולם. אבל הם היו אלו שהעמידו חותם, ונתנו כוח לבניהם אחריהם. זה מעלתם. שרבנו נתן את התורה לכלל ישראל כולו, שבאמצעות התורה הכוונה להאיר ולברר ולזכח את כל העולם, להגיע לכל יהודי ולהגיע לכל אדם, כי קיבלנו את התורה על מנת ללמד את המצוות גם לבני נוח. שבע מצוות בני נוח שכוללים צדקה, חסד, נתינה, אמונה וכולי, זה חלק מהציווי שקיבל עם ישראל בשעת מתן תורה להאיר ולברר ולהרים את העולם כולו. לכן וידבר אלוקים בפרשתנו ואירא, אתה יכול לראות, להרגיש, להתחבר באופן מוחלט. גם לדרגה של האבות, כלומר תפילה, אחת יונתי, במקום של אהבה אינסופית, וגם להגיע לעני השם, למשה קיבל תורה מסיני ומסרה, להביא את שם השם, עשרת הדיברות שיעירו בעשרה מאמרות שבהם נברא עולם. החיבור הזה של אבות העולם ומשה, החיבור של התורה והתפילה, החיבור של הלמידה והאהבה, זה השלמות של הדברים. זה לא שני מדרגות שכל מדרגה עומדת בפני עצמה. החיבור של אבות העולם והשביעי, שרבינו השביעי הוא החביב, הוא השלים את הכוונה. זה המסר מפרשתנו, וירא אל אברהם, ליצחק וליעקב. השלמות שכל אחד מאיתנו יעבוד את הקדוש ברוך הוא, גם באחת יונתי, גם באהבה וברגש פנימי, וגם עם למידה ועשייה נכונה, שהרגש והלמידה והמעשה יהיו כחטיבה אחת, ויראו בכולם את האחת יונתי. אני לא מפסיק מלהסתכל מה הכוונה האלוקית, ואני רואה בזה עניין של אהבה, מרגיש ורואה ויודע בזה עניין ידע מלשון ידע במוח, וידע מלשון הכרה והתקשרות בלב. הדבר הזה יהיה מושלם בימות המשיח, שאז יהיה מושלם אצל כל אחד מאיתנו, גם הבחינה הזו וגם הבחינה הזו. אבל
אבל עלינו להכין את עצמנו כבר היום, גם בדרגה של החטי יונתי, וגם בדרגה של 60 מים המלאכות, גם תפילה וגם תורה, גם אהבה וגם לימוד ועשייה, כי על ידי זה אנחנו מתקשרים ומתחברים עם נשמתנו, ועושים את הכוונה האלוקית שנתהווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים.